אמנם החקירה עוד רחוקה מסיום והחשדות עדיין כבדים, אבל צביקה גנדלמן יכול לחוש היום מעט הקלה. אחרי שישה ימים במעצר והמבוכה הגדולה ביום התפוצצות הפרשה, הסכימה הבוקר המשטרה לשחרר את ראש עיריית חדרה למעצר בית של 9 ימים, ולראשונה מאז הפכה הפרשה לגלויה הוא הורשע לחזור לעיר ולביתו שנמצא בה. שנייה לפני שאתה עולה הביתה, מה אתה אומר? ימים לא קלים. אני רוצה לומר, אנחנו נמצאים במנגנון חוקי. המשטרה עושה את עבודתה, אנחנו מדינת חוק. לפעמים זה לא נעים, נמתין ונראה. לחשדות עצמם גנדלמן מסרב להתייחס. תודה רבה. כך גם להדחת הבזק מיש עתיד. רגע, מילה אחת ליאיר לפיד לגבי השעיה שלך. שנראה שלפחות את תומכיו האדוקים שהגיעו גם לבית המשפט, מרגיזה במיוחד. יאיר לפיד יכול לקפוץ, יאיר לפיד, הוא לא צריך אותו. עצם המעצר לא מלמד על אשמה, עצם השחרור לא מלמד על זיכוי. מה שאנחנו למדים, שזה היה נבון מאוד מצד צביקה גנדלמן לאפשר ליחידה החוקרת לחקור, משטרה צריכה לחקור, וצביקה צריך לאפשר לה לחקור, והוא אפשר לה לחקור, ואנחנו מתקדמים קדימה. חוץ מגנדלמן, שוחרר היום למעצר בית בין 6 ימים גם סמי לוי, הקבלן שנחשד שתמך בראש העיר בבחירות בתמורה לקידום הבנייה של אחד ממיזמיו. כפי שטענתי לפני שבוע, ואמרתי לכם שמדובר על מאומה, על מאומה, לפי דעתי התיק קרס, אני כבר הרגשתי את זה במהלך הימים לפי השאלות שהונחו בפני מרשי, לפי התנהלות החקירה, ציפינו שישלפו איזשהו שפן אבל הוא לא נשלף. אלא שכאמור, למרות השחרורים, חקירת הפרשה תימשך בתקופה הקרובה, על גנדלמן נאסר להתקרב למשרדי עיריית חדרה, והנהלת החשדות מעל ראשו של עוד ראש עיר בישראל נותרת בעינה.